שלי תעסוק בלבוש של האישה היהודיה בקורדיסטן העיראקי, בעקבות הוויטרינה ששם אנחנו מציגים את הלבוש שלה. אז בואו נתחיל. אנחנו רואים כאן את הגבולות, הגבולות הגיאוגרפיים של קורדיסטן העיראקית. קורדיסטן זהו חבל ארץ השוכן בצפון עיראק, יש לו ממזרח, צפון מזרח, גבול עם איראן, בצפון טורקיה ובמערב סוריה, ויש קורדים סורים, טורקיים ופרסים, וכאן באזור הזה שוכנים הקורדים העיראקים. זהו עם אתני גדול מאוד באוכלוסייה שלו, 40 מיליון אנשים, הם מוסלמים סונים. אנחנו צריכים להבין את פני השטח שהם חיו בהם, הקורדים, שהם פני שטח לא פשוטים למחייה. כאן בצפון מזרח יש את שרשרת הרי הזאגרוס, ובצפון מערב יש את שרשרת הרי הטאורוס, שאלה ערים מאוד גבוהים שהפסגות שלהם מתנסות עד לגובה של 4,000 מטר. עכשיו, עם שלגים, ומהרי הטאורוס נובע החידקל המפורסם, ומהרי הזאגרוס נובעים הנערות, יש לנו את החבור בקורדיסטן, את הזה בגדול, הזה בקטן והדיאלה, שהם נובעים מהרי הזאגרוס, אבל הם מזינים את נער החידקל. כך שאנחנו מדברים על פני שטח הרריים מאוד, אבל גם מבוטרים מאוד, הם מבוטרים על ידי, אם כן, נערות איתן, לא כמו בארץ נחלי אכזב, שם זה נערות איתן עם אפשרת השלגים, יש מים כל השנה. וקשה מאוד לאנשים לחיות בתנאים האלה, כי גם חם בקיץ וקר מאוד בחורף. עכשיו, יש כאן כפרים יהודיים, והערים הגדולות זאת ארביל, העיר העתיקה, מוסול, עיר המחוז, וקרקוק, עיר הנפט, שאחרי מלחמת העולם הראשונה גילו כאן שדות נפט. אז הערים הראשיות כמובן נבנות לאורך אורכי תחבורה ראשיים, וכמובן שהחידקל הוא גם אורך תחבורה ימי למסחר. כך שמה שמי שמתיישב כאן אלה הם שבטים, גם נוודים, גם חצי נוודים, וגם יישובי קבע חקלאים בגאיות, בוודיות של הנערות. אז יש כאן, וגם עירונים, יש כאן אוכלוסייה מאוד מגוונת בהתאם לפני השטח. עכשיו אני רוצה להראות לכם את פני השטח, ואנחנו רואים כאן את הערים הגבוהים ואת הוודיות שעליהם יושבים החקלאים, ואת פני השטח המבוטרים שהם מקשים גם על הקשר בין היישובים. לכן היישובים הם מאוד מבודדים אחד מהשני, ובמנהגים יש קצת שוני, וגם בשפה קצת ניבים שונים. נוסף לתנאים האלה הטופוגרפיים הבעייתיים, הם כל הזמן גם נתונים לשודדי דרכים, הדרכים מאוד מסוכנות. עכשיו אני רוצה להראות לכם, פה מימין אנחנו רואים את הכפר סנדור, שהוא כפר יהודי ברובו, כשהיהודי קורדיסטן עולים לארץ יחד עם יהודי עיראק במבצע עזרא ונחמיה, שהוא מ-1950 עד 1952 נמשך, כל היהודים שישבו בסונדור קמו ועלו לארץ, הכפר התרוקן לגמרי. אז אתם רואים שהבתים, זהו כפר חקלאי, הבתים מאוד צנועים, הם בנויים מלבני בוץ, הגגות הם בנויים על כלונצאות של עץ וקש, הבתים גם בתוכם, הכל מאוד מינימליסטי, אנחנו רואים את המיטות, המיטות האלה הם דרגשי עץ כאן, דרגשי עץ שעליהם מזרונים ועליהם אותן, תכף נראה, הסמיכות שהם הרגו בעצמם. אז הכל מאוד צנוע, החיים שלהם מאוד קשים ומאוד צנועים.
עכשיו אנחנו מגיעים לנושא שלנו, סוף סוף, לאישה. לאישה העיראקית הכורדית. אני מתמקדת בכורדית. עכשיו, אנחנו רואים את האישה, הנה היא, היא מגדלת הילדים, כמו שאמרנו, התפקיד הראשי של האישה, להתחתן וללדת את הדור הבא. אבל בכפרים החקלאים זקוקים תמיד לידיים עובדות. זה לא מספיק הגבר שיפרנס לבד כמו בעיר, ולכן כל הילדים עוזרים במשק החקלאי, וגם הנשים, הנשים עוזרות בכלכלת המשפחה, בפרנסה של המשפחה. וכאן לדוגמה אנחנו רואים אותה, היא מסננת חיטה, והכפריים, החקלאים, הם גידלו חיטה ותבועה ופרדסים, מטעי תפוחים, אגוזי מלך, כרמים, טבק, כן? היו להם יבולים טובים מאוד, כי שוב זכרו שיש לנו כאן תנאים אידיאליים לגידולים חקלאיים, שפע של מים במשך כל ימות השנה. אז בואו נראה מה היא עושה בנוסף לזה, אמרנו כבר מגדלת ילדים, כן, עוזרת בעבודות החקלאות, וגם היא לא נחה כשהיא בתוך הבית. הם גידלו דרי צון, כבשים ועיזים, ואז באביב, בזמן הגז, היהודים גם היו קונים מהמוסלמים, מהחקלאים המוסלמים, צמר, וגם הצמר שלהם, ואנשים היו טובות בפלך, זה הפלך, זה מוט עץ, ובראשו יש מסמר ברזל מקופף, והן טובות ככה, כל היום הן מסתובבות וטובות, כאן יש לנו תמונה מ-1895, והאישה כאן מציגה את כלי העבודה שלה, היומיומי הרגיל, הפלך, ופה זה ב-1982, מוזיאון ישראל עשה תערוכה מאוד גדולה, מאוד יפה ומפוארת ליהודי כורדיסטן, ומהקטלוג שלהם הוצאתי הרבה תמונות, צרקתי הרבה תמונות, ואתם רואים כאן, הם שחזרו, יהודיה כורדית, מאחד מהכפרים מסביב לירושלים, היא משחזרת איך היא הייתה טובה בפלך את חוט הצמר. אז גידלה ילדים, עבדה בחקלאות, תפתה את החוטים, ועם החוטים האלה היו צובעים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שהיו מלאכות שהיו מאוד ייחודיות ליהודים, ואחת מהן היא צביעה. זה מקצוע עתיק שסודות המקצוע האלה עברו מאב לבן, והיהודים ידעו לצבוע בדים, חוטים. אז הם צבעו את הבדים, את החוטים, ואחרי זה אנחנו רואים את הנשים יושבות והורגות בחצר, במרפסת של הבית, הן הורגות, יריות, אתם רואים שהנול הוא צר, זה בערך 60 סנטימטר הרוחב של הנול, ואחרי שהן הורגות את זה, אנחנו עכשיו נראה מה התוצרת שיוצאת להן. הן הורגות שטיחי קילים, קילים זו יריגה של שטוחה, לא כמו שאנחנו רגילים שיש עובי לשטיח, כאן הצמר הוא שטוח, וכאן יש לנו את ה-60 סנטימטרים, ועוד 60 סנטימטרים באמצע מחברים, ואז יש שטיח כלים שלם. בנוסף, הם הרגו יריעות צמר, אם היריעה היא דלילה, היא משמשת צמיחת קיץ, אם היא אהבה, היא משמשת צמיחת חורף, כיסויים למיטות, מפה לפסח, מה עוד, סוכה, נכון, וילונות לסוכות, והקלה היא גם מביאה נדוניה גם את היריות האלה. עכשיו היריות האלה אנחנו יודעים שהן יהודיות, איך אנחנו יודעים? יש לנו פה את השם דוד, וכאן יש לנו את השם אליהו. עכשיו הן נחשבות יריות הדורות, למה הן הדורות? בגלל המוטיבים והקומפוזיציה המיוחדת שיש כאן, אנחנו רואים כאן במנח הרלדי צמדים של איילים, כן? אז זה,
אלה היו סודות מקצועיים שעבור מאב לבין רק אצל היהודים, כשהם עולים לארץ, המוסלמים לא יודעים להירוק כאלה יריות הדורות. הם יודעים להירוק רק יריות משובצות, אבל לא עם כל המוטיבים והקומפוזיציה המיוחדת הזאת. וכשהם עולים לארץ, מגבילים אותם השלטונות לעלות, כל האדם יכל לעלות איתו שמיכה אחת. טוב, אז מה היה לנו עד עכשיו? גידלה ילדים, תפתה, הרגה, ועכשיו היא סורגת. סורגת גרבי צמר, זוכרים שיש שלג בחורף וקר מאוד שם בערים, אז היא סורגת מצמר הכבשים גרביים לכל בני המשפחה, וכאן היא סורגת ליפה לרחצה, עם מסרגות מעץ דק, שיש לנו במוזיאון באוסף, שיפה מסאסה הביאה לנו ממוסל, אז יש לנו כאלה מסרגות, וגם תרמו לנו גם כאלה גרביים לאוסף, ומוצגים פה בויטרינה. כך שהיא גם סורגת. הלאה, בואו נראה מה עוד אשת החייל הזאת ידעה לעשות. היא גם רקמה, כן, לאתר את הבגדים, הם השתמשו ברקמות, אתם רואים שהיא רוקמת, ופה יש פרט מתוך סמלה מבד משי, וגם החוטים שבעזרתם היא רקמה, אלה חוטי משי. שכחתי לציין שבערים הגבוהים צמחו עצי אלון, ועל עצי אלון יש את עולי המשי שיוצרים את הפקעות, ואז הם היו אוספים, ומזה מפיקים חוטי משי והורגים אותם לבדי משי. כך שחוץ מהריגה של צמר ליריות צמר או לבדים ללבוש, הם גם הרגו יריות משי. כל זה קורה רק עד מלחמת העולם הראשונה. אחרי מלחמת העולם הראשונה מייבאים לשם צבעים סינתטיים וגם בדים חרושתיים שהם לא בעבודת יד. והנה התצוגה שיש לנו בלובי של המוזיאון. זוהי ויטרינה שתרם לנו יצחק חיים, ובתוכה אנחנו מציגים נושאים שלא מוצגים בפירוט והרחבה בתוך רחבי המוזיאון. אנחנו מטילים עליהם זרקור כדי לעורר מודעות אליהם, ואנחנו מאוד מקווים שנקבל תרומות, ואז נוכל להקים כאן תערוכה גדולה, מקיפה ומעמיקה, כמו שראוי להם ליהודי קורדיסטן שיציגו אותם כאן במוזיאון. אז כמו שאתם רואים על הבובה, הלבשתי אותה בעזרת חברותיי כאן. הייתה כאן עבודת צוות של מלבישות. תכף אני אראה לכם, פה למטה יש לה תחתונים ארוכים, עליה סמלה, עליהם סמלה, על זה אפודה שרוכוסה רק בכפתור העליון ובכפתור התחתון, אפילו שיש לנו פה שורת כפתורים תפורים, כדי להדגיש את האזור הסקסי הזה של האישה, וגם המותניים, שזה גם מודגש על ידי חגורות צמודות, ולמעלה יש את החלוק, החלוק משי הארוך, חלוק מעיל משי ארוך, עם הצבע, אחד הצבעים הפופולריים שבביגוד הקורדי, וזה סגול וירוק, וכנראה שזה, הם מיצו את זה מתוך הצמחייה של האזור. והכובע המפואר, שהוא היה כובע חגיגי, ותכף אני אפרט עליו. פה על הסטנד שמתי יריה דורג, פה אתם יכולים לראות את האייל, ויש לנו גם את תרמו לנו גם את הגרבי צמר, ויש לנו גם את הפלך, התשיה, גם את זה תרמו לנו לשמחתנו. כאן יש לנו סרטוט, אני לא אדבר היום על הגבר, רק על האישה. פה יש לנו את האישה, הסמלה התחתונה, האפודה, ודיברתי על החלוק הארוך העליון, מעיל חלוק, וכיסוי הראש יכול להיות מטפחת ראש או כובע. הנה התחתונים המפוארות. עכשיו, פה חסכו, כן, למטה, מה שיכולים לראות, אז זה תפור מבד משי, ובסיומת כאן, באמרה, יש רקמה מחוטי משי, מאדרים את התחתונים למעלה, שיהיה בת כותנה פשוט, לא רואים בנקו. ועל זה, הסמלה.
זאת סמלה שהם הרגו את הבת שלה, וכדי להדר ולהיעתר, אז מפתח הצוואר רקום, גם השרבולים רקומים, והמכפלת של הסמלה, ומה שרציתי להראות כאן, זה הסיומת של השרבולים, שהיא מאוד מיוחדת, היא סיומת משולשת. עכשיו, זוכרות מה הראיתי לכם קודם, שהיא עובדת בשדה, והיא צריכה להשתמש הרבה בשתי ידיה, אז מה מתאים הפריט לבוש הזה? זה משהו מאוד עתיק, מהתקופה שהמלכים הססנים כבשו במאה השלישית את כורדיסטן העיראקית, ובגלל שזאת חברה חקלאית, שמרנית, מסורתית, הם לא משנים את האופנה. לא מתאים, אבל ממשיכים עם אותה אופנה. אז אתם רואות כאן את הסמלה, כאן האפודה והמעיל העליון. פה זאת האפודה, גם כאן הם חוסכים. אתם רואים, מה שרואים בחזית זה ימי משי, כתיפה, ברוקד, מאחור זה כותנה פשוטה. ופה אנחנו רואים את כל השכבות, ושוב הצבע הסגול והצבע הירוק הפופולריים בביגוד של האישה. ושימו לב, מה עושה פה הסמלה הזאת? זאת סמלה של יהודיה מבגדד. יהודיה עירונית, לא כפרית כמו היהודיה בקורדיסטן, יהודיה משכילה יותר, כי ההשכלה יותר נגישה בבגדד מה שבקורדיסטן, וכשהבריטים במלחמת העולם הראשונה כובשים את בגדד ואת עיראק, הם מביאים את האופנה של אנגליה, והנה סמלת צ'רלסטון, ללא שרבולים, קצרה, עם מחשוף בצוואר. אז את זה לבשו הנשים הבגדדיות, לא הנשים בקורדיסטן העיראקי. והנה כיסוי הראש, מטפחת משי עם גדילים שעשויים מחוטי כסף, שיהיה לה קל יותר לעבוד עם זה, אבל הכובע המהודר יותר בבסיסו כיפה, שהוא עטוף מסביבו, הכיפה עטופה סביבה במטפחת משי עם אותם גדילים שהראיתי עם חוטי כסף. וזה כובע כבד, זה לא לעבודה יומיומית בבית או בשדה, זה כובע מהודר. ופה יש לנו צילום של יהודיה מקורדיסטן עם הכובע הזה, ועם חרוזי הקרמיקה הכחולים, שהם, יש להם כוח מגי, הם קמה נגד העין הרע. עוד מקצוע שיש רק ליהודים, בארצות האסלאם, כל היהודים הם הצורפים המומחים, גם לכסף, גם לזהב. למדוע? משום שהמוסלמים, יש סורה בקוראן שאומרת שמוסלמי אל תיגע, לא כסף, לא זהב ולא אבנים יקרות. אז מקצוע שהמוסלמי לא רוצה, הוא נותן אותו ליהודי. ולכן היהודים הם הצורפים הכי מומחים בארצות האלה, וכשהם עולים לארץ הם לוקחים איתם את כל סודות המקצוע. הצורפים מתימן, ממרוקו, מעיראק, מאיראן, הם מגיעים לארץ, הם מביאים איתם את כל הידע המקצועי שלהם. ופה אנחנו רואים ענק של קמאות, בתוך הגלילים האלה מגולגלים חתיכות קלף, ועליהם השבעות וברכות מהרב, לשמירה על מי שעונד את הענק הזה. ופה אנחנו רואים את האישה, האנשים עם התסרוקת הקבועה שלהם, עצמות, ובסופה הם היו משחילים כאן שרוך שחור עבה, בסופו אז היה התכשיט הזהב עם מטבעות הזהב כדי לקשט אותן, היו להם גם צמידים על הידיים והחסים על קרסולי הרגליים. אם האישה הייתה במעמד סוציו-אקונומי גבוה, הכל זה היה מזהב, אם הייתה במעמד נמוך יותר, אז זה היה מכסף. כך שאנחנו רואים, אוי, סליחה, כך שאנחנו רואים שהאישה הקורדית, היה לה מעמד במשפחה, משום שהיא גם עזרה בפרנסת המשפחה. היא לא הייתה כמו האישה העירונית כלואה בבית עם הילדים. הייתה צריכה לצאת לשדות, והיא אפילו יצאה ללא רעלה על פניה. בעוד האישה הבגדדית עד השליש הראשון של המאה ה-20 הייתה חייבת לעטות רעלה על פניה. וכשאישה עוזרת והיא עזר כנגדו של הבעל, אז יש לה גם מילה בתוך הבית, היא יכולה גם להחליט הרבה יותר החלטות ומתחשבים בדעתה. אז אנחנו רואים איזה אשת חיל הייתה האישה היהודיה בקורדיסטן, כן? גידלה ילדים, תפתה, הרגה, סרגה, רקמה, תפרה, עבדה בשדה,
היא עשתה את כל זה, ועדיין מה שעצר אותה הייתה תקרת הזכוכית של ההשכלה. יהודי כורדיסטן בארץ נקלטו בצורה טובה משום שהם היו בעלי מלאכה והיו זקוקים לבעלי מלאכה, אז לכן הם עבדו בעבודות בניין וחקלאות, שמו אותם במושבים, מיקמו אותם במושבים, והם הצליחו בזה. מבחינת עירוניים, אלה שהיו בירושלים כנראה שעבדו יותר בבניין, ואלה שהיו במושבים עבדו יותר בעבודות חקלאיות. רוב היהודים שעולים לארץ מתיישבים בהתיישבות העירונית. בשנות ה-30 וה-40 הבחירה שלהם היא באמת ערי הקודש. הם באים כי הם באים מתוך העיקרון המסורתי של אהבת הארץ, גם קצת ציונות, אז רובם מתיישבים דווקא בירושלים. הם עוסקים בסטטות, במלאכות, עיקר העיסוק שלהם הוא עירוני. עם קום המדינה, המדינה עצמה מטווה אותם, היא מנווטת אותם בעיקר להתיישבות העובדת. הם לא בוחרים בזה מרצון. לשאלתך אם יש הבדל בין הכפריים לעירוניים, כן, אבל גם הכפריים היו בוחרים כנראה בירושלים, כי זו עיר הקודש, כי לשם הם מייחלים, אבל עם קום המדינה, המדינה עצמה מנווטת בעיקר את הכפריים, אבל גם את בני העיירות הקטנות, אל המושבות, אל היישובים החקלאים. לכן אתה תראה בשנות ה-50-60, פריחה של התיישבות יהודית קורדית מחוץ לערים הגדולות. אסתר מאיר פה, שעשתה את המחקר שלה על הקליטה של יהודי בגדד, מראה שהיהודים הבגדדים בוחרים במודעות, מרצון, דווקא בהתיישבות העירונית. את היהודים הקורדים מכוונים לכפרים, ובשנות ה-30 וה-40 הם כמעט ולא הקימו מושב עצמאי משלהם, אולי חוץ משניים, וכמעט ולא השתלבו בקיבוצים. כי ההתיישבות שלהם היא נוטה דווקא לציון, לירושלים עצמה. מכיוון שאת בית הספר בנתה הקהילה היהודית הבגדדית בקלקוטה, אז אני אדבר קצת על הרכב הקהילה שהייתה שם. הרוב הגיעו מעיראק, אבל היו בה גם יהודים מסוריה, תימן, פרס וטורקיה. ההגירה מעיראק הונעה בשל רדיפות המושל העות'מאני דאוד פאשה. הוא רדף את המשפחה השליטה בקהילה היהודית, משפחת ססון. הם היו בעלי אמצעים, והוא רדף אותם וסחט מהם כספים, עד שהם נאלצו לברוח משם. הם הגיעו להודו והתיישבו בבומביי. ההגירה מסוריה, שם היה את שלום עובדיה הכהן, ושלטה שם בסוריה חברת הלבנט. היא התאמרה ביהודים ובפרנסתם, אז הוא הלך לנסות את מזלו בהודו. ולמה הם נסעו להודו? כי הייתה שם את חברת הודו המזרחית שהציעה תנאים טובים לסוחרים בהודו, אז הם רצו לנסות את מזלם שם, בשל התנאים הטובים שהודו הציע. מספר הנפשות בתחילת המאה כשהם הגיעו, הם היו בודדים. אחרי כמאה הם הגיעו ל-2,000 איש, וזריקת עידוד לקהילה הגיעה במלחמת העולם השנייה, כאשר היפנים פלשו לבורמה, והרבה יהודים בורמזים הגיעו להודו ולקלקוטה, והם כמעט הכפילו את מספר הקהילה שם, שהיא הגיעה כבר לכ-5,000 נפש. מקורות הפרנסה, בהתחלה הם היו קצת לא כל כך עשירים, הם היו עניים, הם פרנסו מענפי מסחר שהם פשוטים יותר, עצים, צמחים, חיות. בהמשך כשהם התבססו, אז הם עברו לענפי מסחר רווחיים יותר, כמו שמן סום סום, יוטה, הכותנה הייתה מקור לרווח כלכלי טוב, ואלה שהצליחו ממש בעסקים, אז הם כבר יכלו להרשות לעצמם לסחור ביהלומים ובאופיום, כמו משפחת עזרא הבגדדית, שאנחנו נדבר עליה בהמשך. היהודים היו שם בהודו כ-150 שנה, ו... הם בעיקר, זה היה בתקופה שהיו שם הבריטים, והם בעיקר, אבל הם לא הזדהו עם האוכלוסייה המקומית,
הם הזדהו עם הבריטים, עם השליטים. הם ראו בהם חברה יותר נאורה, והם רצו שהם להיראות כמוהם. אז מבחינת הלבוש, הם עוברים ממה שהם הגיעו איתו בעיראק, מזבון ואבאיה, שזה חלוק וגלימה, פס ועממה, שזה התרבוש והצניף. לאט לאט הם עוברים לחליפה מערבית, חליפת שלושה חלקים. גם שפת הדיבור משתנה, ומערבית יהודית בלעג בגדדי, לאט לאט הם עוברים לשפה האנגלית. גם השמות משתנים, מאבדאללה ופרחה הם כבר עוברים לאלברט ופלורה. ואת הילדים שלהם הם שולחים למערכת החינוך הבריטית, שהיא נחשבת להרבה יותר איכותית וטובה מהמקומית ההודית. אז לפני הקמת בית הספר, החינוך היה מסורתי, שעבר מאב לבן, כמו שזה היה בעיראק. במשך השנים הקהילה ניסתה, היא מימנה תלמוד תורה לבנים ובנות בגיל הרך, בעזרתו של חבר הקהילה אלעזר הרקי, שהייתה לו השכלה בחינוך, אבל הוא לא לימד את הבנות תלמוד תורה. הוא לא לימד אותם, הוא כנראה לימד אותם רק הלכות מעשיות לאנשים, כמו גם ששמענו היום, שביהדות המזרח ובכללן ביהדות עיראק נהגו לחתן את הבנות בגיל צעיר מאוד. היו לכך מספר סיבות, או שזה היה בגלל מצב כלכלי, אילוצים כלכליים, כי המשפחות היו מרובות ילדים והאב היה צריך להשיא את הבנות. אם הם היו הרבה בנות אז זה הרבה נדוניה, וככל שהבת צעירה יותר אז הנדוניה היא קטנה יותר, וככל שהבת נישאת בגיל מבוגר יותר היא פחות אטרקטיבית, ואז צריך להציע נדוניה גדולה יותר. זאת אחת הסיבות. סברה אחרת אומרת, לפי דוקטור יששכר בן עמי זיכרונו לברכה מהאוניברסיטה העברית, שיש כאן תפיסה פילוסופית חברתית עמוקה שהיא ניסיון להרגיל את בני הזוג לחיים משותפים מוקדם ככל האפשר. כך או כך, המנהג הזה מגיע לקלקוטה, וכנראה בגלל זה אלעזר הרקי מלמד אותם רק את ההלכות המעשיות, כדי להיות אימהות טובות יותר, שיגדלו את הילדים, וראיות טובות יותר. אבל גם התלמוד תורה הזה הוא מופסק ב-1853, אבל הקהילה גדלה והילדים מתרבים, ובתי ספר יהודיים אין מספיק, אז היהודים שולחים את הילדים לבתי ספר נוצריים, למורים נוצריים, בתי ספר מיסיונרים. הם לא מפחדים כל כך מההשתמדות, כי בכל זאת הם לומדים שם תכנים מיסיונריים, כי הם מחזיקים אותם בחברה משלהם, הם לא התערבבו עם האירופים וההודים, והם נלחמו בהתבוללות, כשאם מישהו קצת סטה מהמסלול, אז החזירו אותו לשם, למסלול. ב-1874 שוב הקהילה מנסה להקים בית ספר לבנים ולבנות. היא מביאה מאנגליה מנהלת, גברת הנה, והיא לוקחת על עצמה ללמד את הבנות תנ"ך ושירים. אבל במשך השנה מסתבר שגברת הנה מלמדת את הבנות תנ"ך לפי פירוש נוצרי ושירי כנסייה נוצריים. אז היא מורחקת, ובית הספר הזה עובר לניהול נשות ועד הקהילה. אבל הדבר שזעזע הכי את הקהילה היה שבתחילת שנות ה-80 הקהילה מתעוררת לידיעה שילדה יהודייה עומדת להתנצר בבית ספר מיסיונרי שהיא למדה בו. ואז כולם כבר קמים על הרגליים ו מקימים את בית הספר. אז המטרה של בית הספר הייתה להקנות לימודי תנ"ך ועברית לבנות,
ומתן חינוך אנגלי טוב, לשלב ביניהם. בהתחלה הוא קם ברחוב עזרא, רחוב עזרא זה על שם משפחת עזרא, הבולטת בקהילה שתרמה הרבה, וזה ליד בית כנסת בית אל. בנים הורשו לבנות, ללמוד בבית הספר, בגילאים צעירים, תלוי בהתנהגות שלהם. כעבור מספר שנים, תחת אותה הנהלה של בית הספר, גם הוקם תלמוד תורה קהילת ישורון לבנות שהן נכשלות, כדי שלא יעקבו את יתר בנות הכיתה. זה גם כן באותו מקום. אחר כך בית הספר עובר לרחוב פולוק, שם היו שנות הזוהר שלו, בזכות המנהלת גברת רחמה מיטן הלודי, שאני אדבר עליה בהמשך. ואחר כך הקהילה רואה שיש צורך ממש דחוף לבנות אכסניה, להקים אכסניה לבנות יהודיות, כי הרבה מהן ממשפחות קשות יום, לא דואגים להם, אין להם איפה לישון ו... אין להם מה לאכול, אז הם שוב אותה קהילה, שוב אותו ועד, בגדד יהודי לוקח על עצמו גם את האכסניה הזאת לבנות. בשנת 55 ברחוב פארק, זה הכתובת האחרונה של בית הספר, הוא עובר לשם כי הקהילה היהודית כבר נעשה פקוק ברחוב פולוק, והקהילה נודדת לדרום, ויחד איתה בית הספר, אבל הקהילה היהודית כבר הולכת ומדלדלת, ואז התלמידות שלומדות שם הן הינדיות ומוסלמיות. זאת סביבת בית הספר. כאן אנחנו רואים את בית הספר בית אל, שנבנה ב-1856, זה רחוב עזרא, והמקביל לו זה רחוב פולו, כולם בשכינה היהודית של קלקוטה. אבל שלא כמו בבומביי, שהייתה שם קהילה מסודרת על ידי משפחת ססון, שהם היו הפטרונים של הקהילה, אז בקלקוטה זה לא היה ככה, ואת בית הספר היה צריך לממן, הקהילה הייתה צריכה לממן. והאליטות היהודיות, הם לא שיתפו פעולה, כי הם שלחו את הבנות שלהם לבית לורטו, שזה היה בית ספר קתולי ברמה גבוהה. הם בכלל, הם לא היו כל כך מעורים בחיי הקהילה, הם גרו בווילות משלהם, בשכונות האירופאיות של קלקוטה, ולא כל כך התערבבו עם מעמדות הביניים והעניים. אז הנטל נפל עליהם, על המעמדות האלה, הביניים והעניים, שגם ככה הם היו צריכים עזרה. אבל בכל זאת הייתה איזושהי ערבות הדדית בקהילה, והמשפחות העמידות כמו ססון, עזרא, גבאי ומאיר הקימו קרנות צדקה שתמכו בתלמידות וכך גם בבית הספר. משנת 1904 כבר יש מקבלים מענק החזקה ממשלתי. הם לא פנו לשם לפני כן כי הם ב-1881 הוא הוקם. הם לא פנו כי הם חששו מכך ש הממשלה תרצה לדחוק את הלימודים של הלימודי היהדות ולהביא את תוכנית הלימודים שלה, ואז כל מטרת בית הספר הייתה יורדת לטמיון. אז אמרנו שלמדו שם גם לימודי יהדות, אז את זה לימדו המורים היהודיים, ואת הלימודים הכלליים לימדו המורים האנגלו-הודים. ב-1904, כאשר הם קיבלו את הסיוע הממשלתי, אז הם כבר, התוכנית היא יותר בשביל לתת להעניק לתלמידות סיכויים טובים להתקדמות בחיים על ידי חינוך לאידיאלים ויקטוריאנים. השנה 1904 זה מתאים. החינוך הזה אומר להיות צייתניות, צנועות, עדינות ומטופחות. הן למדו עבודת רקמה, קראו את כתבי הקודש ונחשפו ליצירות קנוניות בשפה האנגלית. באותו שלב בית הספר היה באווירה נינוחה בגדדית, ככה הם מגדירים את זה, זאת אומרת בלי תלבושת אחידה, אווירה לא רשמית, וככה הוא ממשיך עד העשור השני של המאה, ואז החינוך המסורתי שדיברנו עליו קודם נדחק לטובת המקצועות החדשים לנשים.
הם מקצועות מערביים יותר, והמטרה הייתה לשלבן בשוק העבודה ההודי. אם קודם רצו אידיאלים ויקטוריאנים, אז עכשיו הם כבר רוצים נשים יצרניות. הם לא, הם עדיין מלמדים את העברית מגן הילדים ולאורך כל בית הספר, ובכיתות הגבוהות כבר יש מקצועות שאנחנו לומדים אותם עד היום, אנגלית, צרפתית, חשבון, היסטוריה, גיאוגרפיה, ועדיין יש חלוקה מגדרית, הבנות לומדות רקמה והבנים מלמדים אותם לטינית ומתמטיקה. הבנות מודעות לכמה שהזוהר האקדמי, כמה שהוא חשוב, והן יודעות שהן יכולות בעזרתו לרכוש מקצועות שיעזרו להם בתעסוקה בכל העולם, והן ניגשות לבחינות הגמר שבסוף בית הספר שהעניק תעודה כללית לחינוך, בשביל שהם יוכלו להמשיך אחר כך לחינוך גבוה ולהתקדם במקצועות האקדמיים. זאת רחמה, גברת רחמה מתנה לודיה, מנהלת המהוללת שבית הספר, שהצעידה אותו קדימה. היא הייתה תלמידה לשעבר של בית הספר, שחזרה מאנגליה עם תואר שני בחינוך, והתחילה לנהל את בית הספר. בתחום החינוך והרווחה היא הנהיגה משמעת קפדנית יותר, אמרנו שקודם מעבירה את הנוחה, נינוחה, עכשיו המשמעת קפדנית יותר, תלבושת אחידה, היא הנהיגה מוטו, לא הכישלון אלא מטרה רדודה היא הפשע. Not failure but low aim is crime. בית הספר תחת הנהגתה סיפק תלבושת אחידה, סמלה חגיגית ולבנה לחגים, הלבשה תחתונה וספרים וכלי כתיבה. שנה אחרי שהיא מתחילה היא כבר מוציאה אלון של בית הספר בשם אקסלסיור, משמעו איכות מעולה, שבו כמו שאנחנו יודעים, כמו על אלונים שבבית ספרנו אנו, סקירות על הנעשה בבית הספר באותה שנה, הישגים בתחום המוזיקה, הספורט, סיפורים לילדים ושירים שכתבו התלמידות. אז היא מנהיגה שילוב של חינוך יהודי והשכלה חילונית המערבית כמו שראינו קודם. היא מלמדת את יסודות העברית המודרנית. היא קוראת להם מורה מהארץ, גברת קרייגר, שהיא באה מתנועת נוער הבונים דרור, וזו מלמדת אותם את השפה העברית החיה. הם כבר לא לומדים עברית רק על ידי דקלומים של פרקים מהתנ"ך, או של דקלומים של מזמורים, אלא ממש את העברית החיה, והבנות כל כך אוהבות את זה, שגם המבוגרים, הם סוחפות את המבוגרים וגם הם לומדים את השפה הזאת. גברת לודי גם מודעת לחשיבות של ההתעמלות, ומנהיגה חובת שיעורי התעמלות והשתתפות בימי ספורט שנתיים. ההישגים לא מאחרים להגיע, התלמידות מצליחות יותר, ובציונים גבוהים יותר כל הזמן, בבחינות הממשלתיות, הם נחלו בהצלחות בפעילות מחוץ לבית הספר, ובית ספר היה כה פופולרי שמספר התלמידות הגיע ל-300 תלמידות בשנה. פה אנחנו רואים מדי שנה הם היו מקיימים טקס הענקת פרסי הצטיינות לבנות המצטיינות, ובטקס הזה הם היו לובשות את השמלות הלבנות החגיגיות שלהם ומתרגשות מאוד לראות מי מהן תהיה המצטיינת. ואנחנו רואים לפי שמות המשפחה, אנחנו רואים שהעיראק שולטת, ולפי השמות הפרטיים אנחנו רואים איך המערב מתחיל להשתלט. אז למשל יש לנו פה את יהושע, עזרא, טוונה, לודי, גבאי, יש פה את בחר, הרבה שמות משפחה עיראקים. ואנחנו רואים את השמות, יש נשארות גם חנה ושרה, אבל יש כבר גם קיטי ויש רובי והלן וסלי, ויקטוריה ומטילדה. המערב גם נכנס לשמות כמו שדיברנו על כך קודם, ושימו לב, פה יש לנו, סליחה, פה יש לנו
את כיתה א', ופה זה ח'. א', אנחנו רואים כבר את העברית כבר משם, ובח' הם כבר לומדים גיאוגרפיה והיגיינה וצרפתית, מתמטיקה, כתבי קודש, ציור. אז משלבים גם יהדות וגם מקצועות מערביים. ב-1955 כבר עוברים לפולק, ברחוב פולק פקוק, עוברים לבניין ברחוב פארק, רואים השפעה מערבית גם באדריכלות של בית הספר, שהוא נראה כמו טירה מערבית. פה יש לנו גג משונן, כמו צריחים כאלה ופרטים כאלה יפים של אדריכלות. ככה זה בימינו נראה, זה הצבעים שלו, זה החזית הצידית. 1962 זה הבניין הישן שראינו קודם, מוסיפים לו גם בניין חדש, אדריכלות יותר מודרנית, יותר פונקציונלית, כבר אין פרטים כאלה אסתטיים. זה ככה חצר נראית היום. וזהו, זה סוף העידן. מה קורה בעצם? ב-1953, שנתיים לפני כבר שעוברים לבניין הסופי, לכתובת הסופית, הקהילה, הוועד רואה שהקהילה הולכת ומדלדלת ואין סיכוי שהם יחזרו. אז בעצם מתחילים להכניס לשם, לבית הספר, כבר בנות הינדיות ומוסלמיות. עכשיו, מה קורה? כבר משנות ה-40, מלחמת עולם השנייה, אחרי המלחמה, מדינות כמו אוסטרליה, קנדה, אנגליה, ארצות הברית, הן פותחות את שעריהן למאגרים. אז חלק מהקהילה עוברים. חלוקת הודו בשנת 1947, אני מסיימת. אז זה היה מהומות עולם ברחובות, הרג והרס והכל, וזה זעזע את הקהילה היהודית, כי אם לפני כן הם היו מיעוט זר בשלטון זר אנגלי בהודו, אז עכשיו הם כבר הולכים להיות בתוך שלטון לאומני, אז איפה, מה תהיה הזהות שלהם בתוך השלטון הזה, זהות אינדיבידואלית, קהילתית? אחרי שנה קמה מדינת ישראל, אז עולות גם השאלות בעקבות זה. אנחנו יהודים, אז להישאר בהודו, להמשיך או לעבור למדינת ישראל? החרם הערבי לא הוסיף, כי יהודים בגדדים שסחרו עם מצרים ועם עיראק לא יכלו כבר לעשות את זה. הודו שיתפה פעולה עם החרם הערבי. אז הקהילה הולכת ומדלדלת, בנות, הוועד המנהל של בית הספר ממשיך להיות יהודי בגדדי, נשארו ממש בודדים עד היום, והלימודי העברית נסתיימים בשנות ה-70, כאשר התלמידות האחרונות והמורות האחרונות לעברית מסיימות כבר, וכבר אין יותר יהודים שם. אז הקהילה ממשיכה, הוועד מעניק חינוך איכותי לאוכלוסייה המקומית, ככה זה הוא נראה היום בית הספר, יש פה מוסלמיות ויש פה הינדיות, אבל יהודיות אין. יש. אז זהו בעצם, אבל החינוך הוא טוב, כי החינוך הוא לסובלנות ולמעורבות בחברה הרב תרבותית, וכיום התלמידות לא הפכו לקיצוניות ביחסן לסכסוך הערבי יהודי, וגם לא ביחס לישראל פלסטין, וזה גם כן הישג. אז זהו. תודה. לרגל יום האישה בחרתי באמצעות שתי סופרות לבחון את יחסן למולדת העיראקית ולישראל, הלא היא מולדת האבות, על רקע יצירותיהן תוך התייחסות לזמן ולמקום. אנו נראה נשים יהודיות ממוצא עיראקי שעל אף הקשיים לא ביקו את גורלן אלא בחרו בדרך של יצירה ועשייה. הסופרת הראשונה היא אספרונס כהן מורה. היא נולדה בבגדד ב-1927, נפטרה בשנת 2019 בישראל. אספרונס כתבה בישראל ולא בעיראק. בעלייתה לארץ הייתה נשואה עם שני ילדים, ובישראל נולדה בתה השלישית.
אספרונס הייתה עובדת סוציאלית ופעילה חברתית בארגון נעמת, כמו כן שיתפה פעולה עם נוזהת קצב בחיזוק הקשרים והמפגשים בין נשים ערביות לבין נשים יהודיות יוצאות עיראק. בחרתי בתמונות שלה עם נוזהת ונשים נוספות יוצאות עיראק על מנת להראות כמה הייתה פעילה מלאת חיים ועשייה, ולראות את מקומן, תרומתן ופעילותן של נשים יוצאות עיראק בישראל. אספרונס היא אחותו של פרופסור שמואל מורה, זיכרונו לברכה, חתן פרס ישראל. הוא היה המנחה שלי בעבודת הדוקטור, עבודת הדוקטורט. הוא ייסד את אגודת האקדמאים יוצאי עיראק בישראל, שהיום עומדים בראשה דוקטור דוד בסון והסופרת ציונית פטל קופר וסר, אני מחכה לספר השני שלך, שעושים לילות כימים למען המשך פעילותה של האגודה ועידוד המחקר והעשייה בחקר יהדות עיראק. מטרת האגודה לפרסם מחקרים, יצירות וסיפורי זיכרונות של יהודים יוצאי עיראק. בזכות האגודה יש לנו ספרייה נפלאה ועשירה שמשמשת כר פורה לפעילות מחקרית, וכולי תקווה שחקר יהודי עיראק ילך ויתעצם, כי יש מה לחקור. הסופרת השנייה, משהו פה לא... לא, חסר לי פה משהו, לא משנה, לא נורא. הסופרת השנייה היא הסופרת סיגל שפירה, אשר נולדה בעיראק בשנת 1940, ונפטרה בטרם עת בשנת 2003. שפת אימה, כמו אספרונס, גם היא ערבית, אכלתה לישראל כנערה והתחנכה בקיבוץ הישראלי. את יצירתה שנכתבה בשפה העברית, תרגם הסופר סמיר נקש לערבית. על אף ששתיהן דוברות ערבית ושולטות בערבית הספרותית, אספרונס היא היחידה שכתבה את יצירותיה הן בשפה הערבית והן בעברית, תוך שהיא מעידה שעל אף היותה סופרת דו-לשונית, היא מעדיפה לכתוב בעיקר בשפה הערבית, בה היא מסוגלת להביע את עצמה בצורה טובה יותר ומהנה. ראוי לציין שמכיוון ששתיהן כתבו את יצירתן בעיראק, בישראל ולא בעיראק, הרי שלא נמצא אצלן טשטוש של הזהות היהודית, כפי שנהגו סופרים יהודים שכתבו בעיראק. מכאן דומה שהסופרות הרגישו משוחררות יותר בכתיבתן. עניין נוסף שראוי להזכיר, הוא ששתיהן גדלו על רקע אירועי הפרהוד ואובדן האמון בשכנים המוסלמים. הדבר ניכר בכתיבתן, וזהו חלק מכאב המולדת העיראקית. כל אחת היא בת דור אחר, אך בסיפורים המתארים את החברה היהודית בעיראק, הן כותבות על אותה תקופה. שלהי המחצית הראשונה של המאה ה-20 וראשית המחצית השנייה של המאה ה-20, שבה אנו נחשפים בעיקר לתקופת המעברות, אם כי אצל אספרונס ניתן למצוא זיכרונות ומאמרים משנים מתקדמות יותר. דומה כי קיימת ביצירותיהן תמימות דעים בכל הנוגע ליחסן ולכאבן הכפול, כאב המולדת העיראקית והכאב בישראל. נתחיל עם אספרונס. בשנת 2000 יצא לאור קובץ חיבוריה בלשון הערבית, מן חוקול תג'רלו בפלחיית, משדה חוויות החיים. ספרה השני ראה אור בשנת 2006, תחת הכותרת מגדות החידקל לגדות הירקון, יצירותיה כוללות סיפורים, זיכרונות ומאמרים. אני אתחיל עם הכאב בישראל. בשנת 2000 יצא לאור קובץ חיבוריה בלשון הערבית, מן חוקול תג'רלו בפלחיה. אני לוקחת מתוך הספר הזה את הסיפור הראשון. הסיפור פותח את קובץ סיפוריה בשפה הערבית וקוראים לו מורואה, אבירות. העלילה מתרחשת ככל הנראה בשנות ה-40 בישראל, טרם קום המדינה. בסיפור אנו נחשפים לדמותה של אסתר, אם צעירה לתינוק, אשר נוסעת עם חמותה וגיסתה לבקר את בעלה, הקלו בידי האנגלים בבית הסוהר המרכזי ביפו, באשמת פגיעה באנגלים. תקוותה הייתה שבעלה יזכה לראות את בנו בכורו לראשונה בחייו. מאחורי שערי בית הסוהר היא הבחינה בשתי דמויות, קצין אנגלי וחייל. החייל היה שחום ועורר בה פחד וחרדה, והיא מרגישה שהיא לא תוכל לסמוך
על בדואי זה אשר התרבות והציוויליזציה המערבית הנאורה טרם ריקחו ועידנו את אופיו. לאסתר הייתה תקווה שעל אף שהקצין האנגלי נחשב אויב עמה, הוא יאפשר לה להכניס את בנה איתה. זאת מכיוון שמי שהגיע מארץ תרבותית מבין בוודאי את משמעות הרוח והרחמים. כשנפתח השער, החייל מאפשר לה לעבור, אך הקצין מבחין בה ומורה לחייל למנוע את כניסת התינוק. החייל מהסס, אך הקצין פוקד עליו לציית להוראות והיא נכנסת ללא התינוק. לאחר שהיא יוצאת מפגישתה עם הבעל, ניגש אליה החייל הבדואי, לוחש לה מספר מילים לא מובנות בערבית ולוקח את התינוק. הסיפור מסתיים ב... כעבור מספר דקות החייל חוזר עם התינוק בידיו ומודיע לה שהאב פגש את בנו. והסיפור מסתיים בתאורה של אסתר שמשפילה את פניה ומתמלאת בושה לנוכח חטאה כלפי אותו בדואי ששללה ממנו את תכונות המורואה, האבירות, הלא הן תכונות בני המדבר, מכלול תכונות הגבריות, הסבלנות ורגשי הכבוד. בסיפור הזה אנחנו נחשפים למפגש, למפגש בין ה... רגע, אני חוזרת אחורה. אוקיי. אנו נחשפים למפגש בין המזרח למערב. אספרונס מעבירה ביקורת כלפי ההשקפה לפיה המערב נחשב מתורבת ונאור ביחס למזרח הנחשל. זה המערב שהיא תפגוש בישראל כשתבקר את יחס החברה האשכנזית ליוצאי ארצות ערב. סיפור זה שונה אמנם בתחניו ממרבית סיפוריה של אספרונס, אשר עוסקים בעיקר בחברה היהודית העיראקית ובמנהגיה, או בתלאות העלייה לארץ, כפי שנראה בהמשך. אך יחד עם זה, ניתן למצוא בו גם את הביקורת הרווחת בסיפורים אחרים פרייתה, שלא נוכל להזכיר את כולם כאן היום, העוסקים בחוויותיה בארץ ישראל על רקע האפליה בין מזרחים למערבים. דוגמה ליצירה אודות האפליה בישראל אפשר למצוא בסיפור הזיכרונות רגעים גורליים. בסיפור הזה היא העלתה את זיכרונותיה מימי המעברה, כאן היא מספרת בלשון צינית על האפליה שהייתה בין יוצאי אירופה לבין יוצאי ארצות ערב. את החלטתה האמיצה לבחור בדרך של לחימה ועשייה על אף ההשפלה שחוותה, היא מקבלת בשבריר השנייה, שבו היא מסרבת למסור את ילדיה לנשות ויצו, שהיא מתארת בציניות כנשים מנומסות שמאוכזבות מהעיראקית הפרימיטיבית. ברגע זה היא בוחרת להילחם ולשרוד למען כבודה וכבוד ילדיה. וכך היא באה חשבון עם החברה האשכנזית, כששני ילדיה הפכו לפרופסורים בעלי שם עולמי, אחד בנאסא ואחר ברפואה בניו ג'רסי. על רקע התאורה וסיפוריה השונים, אפשר לראות שאספרונס בחרה לא לעטות מסכה לבנה, ולא התביישה במוצאה העיראקי ובזהותה העיראקית היהודית, והיא בחרה בדרך של עשייה והצלחה, אבל כאבה וזכרה את יחסה של המולדת החדשה אליה. דיברנו על הכאב בישראל, אני רוצה לעבור לכאב המולדת העיראקית. בחרתי להציג אותו באמצעות סיפור שכותרתו זיכרונות. הסיפור מתאר אדם שעזב את החיים ורוחו מטיילת בעיראק דרך מקומות, מאכלים וריחות מוכרים. הוא חוזר שוב ושוב על כך שטוב לו שלא ראו, או זיהו שהוא יהודי, אפשר לראות את ה... רגע, אני לא... כן, לראות את זה במצגת. בכך היא מבליטה את תחושת הנחיתות ואת חששם התודעתי של היהודים מפני המוסלמים בכל רגע נתון. הוא נזכר בחינוך שקיבל בבית. כבר מגיל הילדות הילד לומד שעליו לזכור לא לבלוט ולא להראות את יהדותו. בזיכרון אחר, אותו גבר שסיים זה עתה את חייו, הוא נזכר בבין השכנים שגנב ממנו כסף. במקום ללכת אל השכנים ולספר להם על מעללי בנם, העדיפו ההורים להחניף להם ולהימנע מצרות מיותרות. בהמשך הסיפור ותוך כדי זרם התודעה של הדמות, היא ממשיכה ונזכרת באירועים שונים שמלמדים על התרבות ועל המנהגים שרווחו בחברה היהודית העיראקית, תוך שבזיכרונותיו בולטת שימת דגש על האפליה ביחס לבנות. הוא מעריך את השוויון שיש בישראל בין המינים ואת התא המשפחתי המצומצם שמנותק מהחמולה הגדולה. יחד עם זה, גם בישראל לא רווה נחת. כשהמשיך לנוע במעגלי חייו ונזכר בחייו בישראל, הוא נזכר בפקידה שעבד איתה. היא הכשילה אותו בכל פנייה ובקשה שהייתה לו.
נהגה להוציא את דיבתו רעה ולמנוע את מבוקשו. הוא לא מציין את מוצאה, אך ייתכן שהוא מרמז כאן ליחסים של האשכנזים כלפי יוצאי עדות המזרח. בהמשך הוא מסכם, חיי לא היו קלים, אילו הייתי נולד שוב לא הייתי רוצה להיוולד באותו מקום שנולדתי בו, גם לא בישראל. אני רוצה רק לעשות תזכורת קלה לגבי הבנים שלה שבעצם הפכו לפרופסורים בעלי שם עולמי. ייתכן שיש כאן קשר לאפליה על רקע הדתי. בהקשר לכאב המולדת, ניתן לסכם ולומר שמרבית סיפוריה של אספרונס עוסקים בעיקר סביב ההווי היהודי, שספוג במנהגים הדומים לתרבות הערבית, אך בסיפורים אלה היא מדגישה ומבליטה את הצד היהודי, כאילו החברה היהודית מנותקת מהמוסלמית, ואם המוסלמים מוזכרים הרי שזהו תוך הבלטת השוני והדגשת ההתנשאות מצד המוסלמים וחששם של היהודים מפניהם. זהו כאבה מהמולדת העיראקית, מולדת אהובה, בעלת תרבות וערכים, אך במקביל מולדת שבה היהודים נדרשו לשמור על פרופיל נמוך מתוך ידיעה שאינם שווים לאחיהם העיראקים המוסלמים. כאב דומה חשה אספרונס כששבה לציון עת נחשפה לאפליה וליחס המתנשא מצד יהודים יוצאי ארצות אירופה. כאב דומה אפשר למצוא גם ביצירותיה של הסופרת סיגל שפירא. סיגל שפירא כתבה שבעה סיפורים קצרים שפורסמו בבמות ספרותיות שונות וקופצו לאחר מותה תחת קובץ שכותרתו הבוסתן. הקובץ ראה אור בשנת 2007, הסיפורים חלקם מתארים את הווי החיים בעיראק תוך הבלטת מעמדה הנחות של האישה בקהילה חטטנית ורחלנית, וחלק אחר עוסק בחוויית הקליטה של יהודי עיראק בארץ. מתוך סיפוריה ניתן לעמוד על דמותה ועל זהותה של הסופרת. בכל הסיפורים האישה משמשת דמות מרכזית בעלילה ומתפקדת כדמות חזקה שנאבקת על אף התלאות והקשיים. הסיפור הכינור, מה זה? הכינור מתאר את אומץ ליבה של נערה אשר מורדת במוסכמות החברתיות, מוכרת את צמידי הזהב שקנו להוריה כנדוניה ליום שבו יבוא חתן, והיא קונה תמורתן כינור. היא קונה כינור, וכשהאב מגלה זאת הוא זועק, אישה צריכה סינור ולא כינור, והוא הולך להחזיר את הכינור למוסלמי שמכר אותו. המוסלמי משפיל את האב ומסרב לבטל את העסקה. הוא בעצם אומר לו, יש לך אומץ יהודי לבוא אליי, אמר מקורצאות, הוא נחנק בצחוקו, פנה חסר נשימה לאיש היושב אצלו, שמעת אבו חמדן, ליהודי הזה יש בת שאוהבת לנגן, קרץ בעיניו ושניהם פרצו בצחוק גס. אבא בלה את אלבונו, זקף ראשו ופנה ללכת ללא מילה לעבר הדלת. הם ראו בכך פחדנות יהודית וצחוקה מתחזק וניסר בגבו של אבי. היהודים למעשה עמדו חסרי אונים לנוכח התגרותם של המוסלמים שניצלו את חולשתם בחברה. הסיפור ממשיך כשהכינור מונח לו שנה שלמה בעליית הגג. כעבור שנה, האו מכריז על הקמת מדינת ישראל והאב מאפשר לביתו להוציא את הכינור ולנגן את התקווה. לאחר שנה המשפחה עולה לארץ. השלטונות התירו ליהודים לקחת רק מזוודה אחת, והבת לוקחת את הכינור איתה לאחר שקיבלה את אישור השלטונות. אך על אף האישור, השוטרים בנמל התעופה חושדים בנערה ומצווים עליה לנגן מתוך מחשבה שהיא אינה יודעת לנגן, ובכך השתעשעו ויפיגו את השעמום. אך הנערה גולשת תוך כדי נגינתה ומנגנת כאקט של התרסה את ההמנון היהודי, שייתכן שהשוטרים אף לא הצליחו לזהות. אביה שעמד מרחוק נופף בזרועותיו בניסיון נואש להניעה מהמנגינה, אך זו דרכה עוז והמשיכה לנגן כאילו זה הדבר הטבעי ביותר עלי אדמות שנערה יהודיה תנגן את התקווה בשדה תעופה ערבי מתחת לאפם של נציגי השלטונות, כאשר בארץ עדיין ניטשת מלחמה בין שני העמים. היבטים שונים שעולים בסיפור כאן הם ענייני מסורת, למשל ענייני הבת והנדוניה, מרד הדור הצעיר, הבת רוכשת כינור. מעניין לראות שבסופו של עניין האב מגבה את ביתו והוא גאה בה. הבת מגלה יוזמה, הן בפעולתה נגד המוסכמות והן בתעוזה לנגן מול המוסלמים את ההמנון היהודי. ענייני חברה, יחס המוסלמים ליהודים. אפשר לראות פה שגם כאן אולי יש איזשהו מרד מצד הדור הצעיר בכך שהיא בוחרת להטריס ומנגנת. גם רוחה הציונית של הסופרת ניכר כאן. הכינור, כלי נגינה שלא מאפיין את תרבות ארצות ערב, מוזכר במזמור קל"ז בתהילים. על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו.
הגולים היהודים תלו את כינורותיהם על עצי הערבה של גדות נערות בבל, ולא היו מסוגלים לשיר ולנגן על אדמה נוכרית. הכינור שחזר לנגן מסמל למעשה את התקומה ואת השיבה לארץ האבות. יצירותיה ספוגות במסורת היהודית, בסיפורים שונים היא מדברת על ציון, נרות שבת, חמין, הרוב היהודי, ומצטיירת זהות יהודית שהורגת לציון. מתוך הסיפורים עולה גם ביקורתה כלפי מעמד האישה בחברה היהודית כמו בחברה הערבית. בנוסף היא כתבה את סיפוריה מתוך ראייה מפוקחת שיהודי עיראק בתקופה שאותה היא חוותה אינם שווים במולדתם בשל יהדותם, וזהו כאבה של הסופרת על רקע המולדת העיראקית. בסיפור אחר שכתבה תחת הכותרת זהות, היא עוסקת במשבר הזהות שפקד את העולים ובעיקר הילדים שעלו לארץ. הילדה אשר בורחת מהקיבוץ בחזרה למעברה כדי לשוב לבני משפחתה מוצאת שהמקום התרוקן, וכשנשאלה לשמה נזכרה ששמה הוחלף. היא אומרת, שמי? פלטתי את שמי האמיתי, השם שנתנה לי אמי, אך מיד חזרתי בי, הרי שינו את שמי. מלמלתי את השם החדש בחוסר ביטחון, כאילו איני מכירה אותו. בדומה לסיפוריה של אספרונס שמתארים את תחושת הקיפוח והאפליה, סיגל שפירה מלמדת על הניסיון למחוק בקרב העולים את זהותם. השם שניתן להם על ידי אימם לא תקף במדינה החדשה ועליהם להיבנות מחדש תוך מחיקת זהותם. סיפורים אלה חושפים את מאמצי התרבות של המדינה הקולטת שראתה בעולים מארצות המזרח נחותים וביקשה לבנות להם זהות חדשה על פי המודל המערבי אותו ניסו לבנות בארץ. עם זה בסיום הסיפור אומרת הדוברת, קריאת השמות למסעית נתנה זהות כלשהי. הצטופפנו כדי לפנות מקום לילדים רטובים ומבולבלים שהמשיכו להגיע לתוך רחמה החם והאפלולי של המסעית. המסעית מתוארת כרחם חם, אמנם אפלולי, אך נתנה תחושה של לידה מחדש בתוך קור ההיתוך. אפשר לראות שסיפוריה של שפירה מסתיימים בעלייה לישראל בגאווה, ובסופו של עניין בהשלמה עם המולדת החדשה. בניסיון לסכם את שתי הסופרות, דומה ששתיהן שמות את הדגש ביצירתן על האישה. שתיהן כואבות את כאב המולדת, בשל זהותן היהודית חשו נחותות. כאב דומה חשו בישראל, ארץ האבות, כשנחשפו לחברה שמנסה לתרבות את העולים מתוך חשיבה מתנשאת, בראותם את יוצאי ארצות ערב בני תרבות נכשלת. אך על אף האפליה ותחושת הקיפוח, הן סיגל והן אספרונס בחרו להתייצב אל מול היחס המשפיל ולהתקומם כנגדו. אספרונס מציינת שלנוכח יחסן של הנשים המתורבתות מויצו, התעורר בה הצורך לקיים את הבטחתה ולפרנס את ילדיה בכבוד, כלומר בחרה להילחם ולקצור הצלחה, וגם סיגל שפירה מציינת שבסופו של עניין, בתוך קור ההיתוך נולדה זהות חדשה. תודה. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לאישה החשובה ביותר מכל הנשים שהגיעו ארצה, אל תשכחו, שרת הבריאות הייתה ממוצא עיראקי, האישה הרביעית בישראל שנהייתה חברת כנסת, אישה רביעית ושרה, שזה באמת היה ללא תקדים. אני לא חושבת אני לא יודעת, טוב, אולי היו, לא בדקתי, אבל שרות ממוצא עיראקי ככה משני הכיוונים, אני לא בטוחה שהיו מאז, אבל יש כאן קהל רב, אולי אתם יודעים יותר. דליה איציק, נכון. כן, טוב, חבל שהיא לא פה, הייתה יכולה לשמוע על מי שקדמה לה. טוב, אז אני רוצה לפתוח את ההרצאה שלי בציטוט של כתבה שפורסמה בעיתון העוקץ, זה עיתון אינטרנטי, לאחר מותה של שושנה ארבלי אלמוזלינו, זה היה ב-2015. את הכתבה הזאת כתב פעיל חברתי בשם נדב פרץ, תראו מה הוא כותב. מה כבר ידענו על האישה הזאת? לכאורה שרת בריאות בעלת מבטא עיראקי כבד שדמותה כיכבה בחיקויים של רבקה מיכאלי אחרי בחירות 88, זה הבחירות כשבעצם היא כבר לא כיהנה כשרת בריאות, בקיצור דמות נלעגת שצחקו עליה לא מעט. אלו בעלי הזיכרון הקצר, פרחי היפסטרים וכדומה, הזכרו אותה בעיקר בגלל השיר המכוער של להקת הבילויים משנת 2007, אתם יכולים לראות את המילים, והוא מצטט קטע מתוך השיר. שוש אלמוזלינו הייתה צריכה להיות סגורה אצלי באיזה קד.
יש בה משהו שמתאים לקד. והוא כותב, אותו בחור שכותב עליה, כן, נדב פרץ, הוא כותב בסוגריים, כנראה שהאנשים היחידים שצריכים היו להיות סגורים באיזה קד, זה ימי וייסלר ונועם ענבר מהבילויים. מה השיר הזה? מה על הגה הזאת, על אישה שבכן, ב-2007, היא כבר אישה מאוד מבוגרת, כבר היא לא פעילה, היא לא בפוליטיקה בכלל. לא מתחבר לשום דבר, אלא לאיזשהו סתם סטריאוטיפים שאין להם באמת שום הסבר. הוא אומר ככה, סניתי את השיר הזה מהרגע הראשון ששמעתי אותו, מפני שאצלנו בזיכרון המשפחתי, שושנה ארבלי אלמוזלינו נחשבה לגיבורה. לאדם שמימש את האנושיות שלו בתקופה הקשה והאפלה ביותר בתולדות מדינת ישראל. ב-1955 הגיעה מובטלת עיראקית, אלמנה עם שלושה יתומים ממעברת פתח תקווה, בפעם המי יודע כמה ללשכת העבודה. כל השתדלויותיה בפני הפקידים הגברים, לא מהארץ שלה, לא נפרט, לא דוברים את השפה שלה, וגם לא דוברים צרפתית ואנגלית כמוה, לא צלחו. שלושת יתומיה והיא עמדו בפני חרפת רעב בישראל של שנות ה-50. עבודה לא הייתה, לפחות לא לאלמנה הזאת. יום אחד הגיעה פקידה צעירה ללשכת הפועלות ברמת גן. האלמנה קלטה שהיא מהעדה שלה. היא פרצה בבכי, לקחה את שתי ידיה של הצעירה העיראקית ונשקה אותן, כשהיא אומרת בערבית, את חייבת לעזור לי בעיניים של הילדים שלי, אני אלמנה ואין לי איך וממה להכיל את הילדים שלי, תני לי עבודה, כל עבודה, אני אעבוד קשה יותר מהגברים, תראי, את לא תצטערי. האישה הצעירה החלה לבכות גם היא, תראו, זה סיפור משפחתי שכנראה היה נטוע במשפחה, והיא הפנתה את האלמנה הצעירה בערבית עיראקית, שזה מאוד חשוב, שיש שפת דיבור, לעבוד באלית, כן, אלית ברמת גן. היא עבדה במשמרות, גם בלילה, קשה יותר מכל גבר במשך עשורים ארוכים. האלמנה העיראקית היא סבתא שלי, והפקידה העיראקית הייתה הגברת שושנה ארבלי, שנפטרה החודש. תודה שהצלת אותנו, ככה הוא מסיים, יאי זכרך ברוך. אז טוב, אז אני עכשיו רוצה באמת לשאול, מי זאת האישה הזאת, שושנה ארבלי? אז קודם כל, השם המקורי שלה הוא לא שושנה, וגם לא ארבלי. השם המקורי שלה זה פהימה, בת סלמן, כפי שהיה מקובל, היא ילידת מוסול, אבל ארבלי הוא לא מקרי. היא נולדה ב-1926 במוסול, כן? שבדיוק זה מתחבר להרצאה הקודמת, ראיתם את המפה הגיאוגרפית? אבל המשפחה שלה מוצאה מארביל, ההורים שלה היגרו למוסול וככה גם היא קיבלה את השם שלה ארבלי, דהיינו מישהו שהגיע מארביל. בארץ זה נהיה ארבלי, כן? אז, טוב, היא גדלה במקום מאוד מאוד שמרני. נכון שמוסול זה לא כמו ארביל, אבל עדיין ראיתם מההרצאה הקודמת, מקום שמרני מאוד. עכשיו תראו, הבחורה הזאת היא בחורה נועזת, כבר כשהיא נמצאת במוסול, תראו מה היא עושה, היא חורגת מן המשבצת הנשית המקובלת, וככה, היא קודם כל מסיימת לימודים תיכוניים במוסול. ילידת 26, זה לא מובן מאליו שמישהי בשנות ה-30 מסיימת, או בתחילת שנות ה-40 מסיימת בית ספר תיכון במוסול. בחורה יהודיה, אין בית ספר יהודי תיכוני, היא לומדת בבית ספר מוסלמי. דבר נוסף, היא מסיימת את הלימודים שלה, ואז מה? אז היא יושבת בבית ומחכה לחתן? לא, היא יוצאת לבגדד כדי ללמוד בסמינר למורים. עכשיו, איך היא יוצאת לבגדד? איפה היא תגור? אז יש לה איזשהו קרוב משפחה שבהתחלה מבטיח שהוא ידאג לה, היא מגיעה לבגדד, היא לא מסתדרת, בסוף היא עוברת לפשוט מתגוררת בסחירות בבית של משפחה יהודיה. תשמעו, בשנות ה-40, לעזוב את הבית במוסול, להגיע לבגדד, ללמוד שם בסמינר, זה נועז בצורה לא רגילה. היא מסיימת הלימודים, חוזרת הביתה, ואז היא מורה לאנגלית,
במוסול. היא כבר בת, כן, בת 20, היא, מישהו מכניס אותה לתנועה הציונית, כן, היא מתחילה, מהר מאוד מגלים שהיא כבר מורה, בעצם יש לה כבר את הכישורים, והיא מתחילה לפעול שם כמדריכה, מלמדת אחרים, ואז עולים על עקבותיה. ברגע שהמשטרה העיראקית עלתה על עקבותיה, היא לא יכלה להמשיך ולפעול, היא בעצם הייתה בבית, ואז ב-47, כששלמה הלל מגיע עם המטוס הראשון של מבצע מייקלברג, שכבר הוזכר, אתם זוכרים את נעמי קשי, שעלתה במבצע מייקלברג, ובאותו מטוס עולה גם שושנה ארבלי על מוזלינו, פשוט היא לוקחת את הרכבת, נוסעת לבגדד, עולה על המטוס הזה ומגיעה לארץ, זה ב-47. לאן היא תלך? אין לה פה קרובי משפחה, אין לה פה אף אחד. יחד עם הקבוצה הציונית, היא מצטרפת לגרעין, לאחד הגרעינים של יוצאי עיראק באזור עמק יזרעאל, וכן, וכמובן שכאן היא כבר שושנה, כי בארץ העיראקים אימצו את שמות הקוד, בעצם שזה היו השמות שהם פעלו בתנועה הציונית, שהיו כולם כרמלה ושושנה ואילנה, כן, כל השמות האלה הפכו להיות השמות הרשמיים שלהם. אז כמובן שכבר היא לא פהימה, היא שושנה, והיא שושנה, היא לא בת סלמן, אלא היא כבר ארבלי, היא כבר נהייתה ישראלית. עכשיו, ואז יחד עם הקבוצה הזאת מתאחדות, כמה גרעינים מתאחדים ומקימים את הקיבוץ העיראקי היחיד שהיה על טהרת העיראקים, קיבוץ נווה אור, דרומית לכינרת. זה היה מקום מטורף, צריך לכתוב על תולדות נווה אור. אחרי 4 או 5 שנים אף אחד לא נשאר מכל הגרעין הזה, החליפו אותם אחרים. מקום חם מאוד, הם מקימים יישוב חדש לגמרי. מה שמפיל במרכאות את היישוב הזה, זה המשפחות שמגיעות ארצה. אנשים לא יכלו להישאר בקיבוץ, כשהמשפחות שלהם במעברות נתונים בתנאי רעב. ברור, הם נאלצו לעזוב עם כל האידיאולוגיה ועם כל הציונות וכולי, הם חוזרים הביתה. אז גם שושנה ארבלי עושה את זה. אבל תראו, היא עושה, אבל זה לא סתם שהיא חוזרת אל המשפחה שלה, אלא מה שקורה, היא תכף תשתלב בתוך המפלגה, בתוך מפ"ם. מאחדות העבודה, התנועה בעיראק הייתה קשורה לקיבוץ המאוחד, הקיבוץ המאוחד התפלג, אז הזרם שהולך עם התנועה לאחדות העבודה, שאחר כך יהיה חלק ממפ"ם, זה הזרם שהם שייכים אליו והיא תשתייך. אבל עכשיו, מה קורה כאן בארץ? איך בכלל מתאפשרת ההשתלבות הזאת? אז תראו, כשמגיעים יהודי עיראק, כן, מעל, קרוב ל-130,000 איש הגיעו בתוך פחות משנתיים, כל האנשים האלה מקבלים זכויות אזרח. הם יכולים, חודש אחרי שהם הגיעו ארצה, הם כבר יכולים להצביע בבחירות. יש הבנה בכל המפלגות, מפאי, מפ"ם, שיש כאן פוטנציאל חשוב מאוד, שקודם כל צריך למשוך אותו למפאי, כי מפאי מפלגת השלטון, אבל גם דבר נוסף, שאם אנחנו לא נרכוש את העולים החדשים האלה, אז מישהו אחר ירכוש אותם, ויש פחד עצום מחירות, כן, שהם הרוויזיוניסטים ירכשו את האנשים האלה, ויש עליהם תחרות. מה שעושות המפלגות, גם מפאי וגם מפ"ם, הן בוחרות מנהיגים, דמויות שנראה להם שהן מנהיגות, שמושכות אנשים, שיש להם השפעה, והם נותנים להם תפקידים בתוך המפלגה, ודרכם הם רוצים ליצור את הקשר עם העולים החדשים. אז אנחנו יודעים על האנשים האלה, זה שלמה הלל ומרדכי ביבי ודוד פטל ומשה שחל, אחר כך הדור, כמה שנים אחר כך, משה שחל ואחרים, כל אלה. אבל מפלגות הפועלים, עם האידיאולוגיה הפמיניסטית שלהם, השוויונית, הם מחפשים גם נשים. וזה בעצם, אתם מבינים, זה לא מספיק ששושנה ארבלי הייתה כזאת דמות מרדנית ומובילה. גם היה צריך את הנסיבות המיוחדות האלה שיאפשרו לה לבלוט. והשילוב של הדברים מביא אותה לתפקיד שלה. עכשיו, תזכרו שהחוק הישראלי מעניק זכויות אזרח גם לנשים וזכות הצבעה. אז אמנם
כולם חשבו שאנשים העיראקיות יצביעו בעקבות הבעלים שלהם, אבל מהר מאוד מבינים שאם לא יפנו לנשים יכול להיות שיאבדו את הקול הנשי. והנה בצורה כזאת מגיעים אל הנשים, מגיעים לשושנה. עכשיו היא לא היחידה, יחד איתה אנחנו מדברים על עשרות נשים משכילות יוצאות עיראק שנקשרו אל המפלגות, בדרך כלל למפאי, כן? המפלגה הכי חזקה. היו ביניהם רופאות, היו עורכות דין, היו סופרות, משוררות, בעצם דיברנו כאן ביום הזה על חלק מהן. למשל הייתה דוקטור לטיפה מורד, והייתה ויולט בתת, ואספרנס קואץ שממש כרגע דיברנו עליה, ועליזה קטן בירון שהייתה פעילה במועצתה בנעמה, שאחר כך היה עם ארגון אמהות עובדות, שאחר כך היה נעמד. בקיצור, שושנה ארבל היא לא היחידה, היא היחידה שמגיעה הכי רחוק. באמצע 49 הציעו לה לצאת לאיראן בשליחות המוסד לעלייה ב', אבל קיבוץ נווה אור אמר לא, את לא יוצאת, והיא לא יצאה. בקיץ 50 שולחים אותה כנציגת אחדות העבודה במפ"ם למעברת בית ליד, והיא עוסקת בקליטתם הראשונית של העולים החדשים. אבל היא גם פעילה בסניף מפ"ם במעברה. לא הייתה אז הפרדה בין הפעילות המקצועית והפעילות הפוליטית. תראו, מדינת ישראל עברה מאז, נהייתה דמוקרטית, זה לא בשנות ה-50. עם הגעתם של בני המשפחה היא עזבה את קיבוץ נווה אור, עברה להתגורר איתם, וכבר בשלב הזה בלטה התמסרותה המלאה והמוחלטת של שושנה ארבלי לעבודתה. היא ראתה בזה לא רק קריירה אלא בעיקר שליחות. כאן זה המטוס שהיא מגיעה לארץ, רגע בואו נתעדכן, זה החבר'ה שלה בקיבוץ כשהם יוצאים לטיול. תראו כאן את הרשימה, אל תקראו אפילו, רשימה של הפעילות שהיא הייתה מעורבת בה, ורחקו, זה רק חלק מזה. אז מציעים לתפקיד ברגע, היא מתמנה לתפקיד מנהלת מחלקת הפועלות בלשכת העבודה ברמת גן, שזה בדיוק התפקיד שאיתו פתחתי את ההרצאה. אברהם אבס, יושב ראש המחלקה לעדות המזרח במפ"ם, הסביר לה את ההשלכות הפוליטיות ואמר, התפקיד המוצע לך הוא פתח וצעד ראשון לרכישת השפעה ומעמד במפלגה. כמנהלת מחלקת הפועלות, את תוכלי לעזור למאות ואולי לאלפים מקרב נשות עדות המזרח להגיע לסידור בעבודה ולקידום. יש לה מודעות פמיניסטית ליכולת שלה להשפיע, וזה מדהים שזה כבר בשנות ה-50. לאחר שהתקבל חוק שירות התעסוקה ב-1959, נאסר על עובדי לשכת העבודה לקיים פעילות פוליטית. תבינו שעד אז זה היה חלק מהעבודה שלהם, הפעילות הפוליטית. אתה מקבל עבודה, אבל אני גם איש מפאי, אני איש מפ"ם. מ-59 יש הפרדה, ואז שושנה נאמנה למפלגה, והנאמנות שלה למפלגה היא טוטלית. היא מחליטה לעזוב את העבודה ולהתמקד במפלגה. אז ככה מתחילה הקריירה הפוליטית שלה. ב-1955 היו בחירות לכנסת השלישית, היא פעילה באור יהודה, ואחדות העבודה זוכה כאן לניצחון בתוך היישוב הזה, שבעצם רק התחיל את דרכו כעיר, עיירה קטנה. היא מונתה צעירה לוועידת ההסתדרות, צורפה למזכירות הארצית של המפלגה, והיא אומרת, הבחירה שלי הושפעה במידה רבה גם מהמגמה של צמרת המפלגה לקדם חברים מעדות המזרח, היא מודעת לחלוטין לזה, ולהגשים בכך הלכה למעשה את רעיון מיזוג הגלויות וצמצום פערי הייצוג בין יוצאי אירופה לבין יוצאי ארצות ערב. לאחר מכן היא עוברת למחלקה להכשרה ועבודה לנשים, נדלג על זה, היא אחראית על הכשרת נשים בפריפריה, בצפון, עובדת עם עולות חדשות, והמטרה שלה זה להעביר אותן מהפכה. היא רוצה לשנות את הנשים העיראקיות, ולא רק את העיראקיות, את כל העולות החדשות המזרחיות שהיא מטפלת בהן, בעצם ללמד אותן שהייעוד שלהן בחיים זה לא רק ראיות ואימהות, אלא גם הגשמה עצמית. לעבוד, לצאת מהבית, כן, להיות עצמאית, כל הדברים האלה היו חשובים לה. בינואר 66, היא נמצאת בארץ 19 שנה לאחר העלייה שלה, היא חברת כנסת. היא
היא אומרת, בחרו, למה? בגלל שלושה מגזרים, היא גם מייצגת את הנשים, היא גם מייצגת את המגזר העירוני וגם את עדות המזרח. מבחינת, זה כבר התקופה של, נדמה לי המערך של 66, נפל להם מציאה מהשמיים, גם מזרחית וגם אישה, שניהם ב, כן, ב, שתי ציפורים ב, ב, כן. אז ברור שהיא הייתה דמות מאוד מאוד חשובה מהבחינה הזאת, והיא ממשיכה להיות, היא חברה בוועדת העבודה בכנסת, ואחר כך היא גם עומדת בראש ועדת העבודה, ב-82 היא תתמנה לסגנית שר הבריאות, וב-86 עד 88 היא תהיה שרת הבריאות של ישראל. אז המוצא המזרחי היה יתרון, אבל המוצא המזרחי היה גם מלכוד. כי בחברה הישראלית לא הייתה לגיטימציה לעדתיות. אפשר היה להגיד, אני ממעמד נמוך, אני רוצה לדאוג לפועלים בני המעמד הנמוך, אבל להגיד, אני ממוצא עיראקי ואני רוצה לדאוג לבני העדה שלי, זה לא לגיטימי, זה לא היה לגיטימי אז, אני לא חושבת שזה לגיטימי היום. למרות שאנחנו יודעים כמה הדתיות היא משמעותית בכל היבט של החיים הציבוריים, הפוליטיים וכולי. בכל אופן, היא לא, אם היא תגיד שהיא רוצה לפעול למען העדה שלה, היא בדלנית, היא מפצלת, היא מפלגת, היא חותרת תחת הלאומיות הישראלית, אז אסור לדבר על קיומה של בעיה הדתית, ובוודאי שלא להזכיר אפליה הדתית. היו אנשים בתוך מפאי עצמה, מזרחים, שבכנסים עם ראשי המפלגה דיברו על אפליה הדתית. האנשים האלה בתוך זמן קצר מתו את עצמם מחוץ למפלגה. לא הייתה שום לגיטימציה לדבר על זה. תזכרו את גולדה מאיר עם הפנתרים ב-72 או 71. אין, על מה אתם מדברים בכלל? אנחנו עושים בשבילכם, אנחנו מקדמים אתכם וכולי וכולי. לא יכול להיות שיש לכם טענות שיש איזושהי בעיה של אפליה. אז והיא הייתה מודעת לזה, לא רק היא, כל חברי הכנסת המזרחים שנבחרו לתפקיד על הטיקט המזרחי כמזרחים, לא יכלו לפעול כמזרחים. שזה היה מלכוד לגמרי לגמרי לא פשוט. אז עכשיו מה, כיוון שהיא הייתה מנועה מלהתייחס לבעיה הדתית כאל בעיה פוליטית, אז מה היא עשתה? היא עקפה את הבעיה. היא תקפה את זה מתוך ההיבט החברתי מעמדי, שזה בסדר. ואז הלכה לפעולות של רווחה. כל הפעולות שלה הן בתחום הרווחה. בחינוך, בסעד, היא אמרה זה לא סעד אגב, מדברים ברווחה שמגיעה לאנשים האלה, זה לא טובה שאנחנו עושים להם, אלא זה זכותם מכוח היותם אזרחים ישראלים. ושלל חוקים שהמטרה שלהם הייתה לשפר את זכויותיהן ומצבן של שכבות המצוקה. אני אביא דוגמה לחוק אחד מתוך עשרות חוקים ששושנה ארבלי עמדה מאחוריהם. למשל, חוק שכולנו מכירים אותו. במקרה של גירושים, מחלקים את הרכוש שנצבר בתקופת הנישואים חצי חצי. זה לא היה כך. תחשבו שזוג שהתגרש, האישה נשארה בלי כלום. כי הוא עבד, היא לא עבדה הרי. אז הוא עבד, בקיצור, כל מיני עוולות שהיום נראים לנו כמובנים מאליהם, שושנה ארבלי הייתה אחראית לשינוי. עכשיו, שושנה ארבלי האמינה בדרך שלה, היא האמינה בדרך קונסטרוקטיבית. כתוצאה מכך, כשקמו תנועות מחאה, ואדי סאליב, הפנתרים השחורים, היא התנגדה להם בתוקף, מפני שזאת לא הדרך. הדרך שלה היא, אתם מבינים, מבחינתה, הדרך הנכונה זה, היא קונסטרוקטיבית, היא לעשות את כל הפעולות האלה, לא ללכת נגד, לא לצאת, מה פתאום לצאת בהפגנות, לשבור, לשרוף, להתנגש עם המשטרה. אגב, מי שינהל את ה, מי שמנהלים את המשטרה שמתנגשת באנשים האלה, זה יהיו שלמה בחור, זה יהיו בחור שטרית ב, בוואדי סאליב, ושלמה הלל בפנתרים השחורים. זאת אומרת שהשר המשטרה המזרחי הוא זה שגם יוצא רע מכל הסיפור הזה. עכשיו, דבר נוסף, חברי הכנסת המזרחים לא משתפים פעולה, הם לא מקימים לובי מזרחי בכנסת. למה? כי הם פוחדים.
הם לא מעיזים להתארגן ביחד כדי לפעול למען העניין שלהם. כל אחד פונה לדרכו, כל אחד פועל בנפרד. למשל שלמה הלל ב-59 אומר, לא רוצה להיות חבר כנסת. הולך למשרד החוץ, בכלל אין מה לעשות בכנסת. ממילא אני לא יכול להשפיע. כן? הוא יחזור יותר מאוחר כשר, כשגולדה תחזיר אותו. טוב, אז זאת... זה שושנה ארבלי, עם כל הצדדים החיוביים, העשייה המדהימה שלה, וגם הצדדים הבעייתיים. כשאחד מהם הייתי אומרת שההזדהות שלה עם העבודה שלה הייתה כל כך גדולה, שזה לא רק, למשל, גם הלל עשה את הדברים, אבל הלל גם ראה את התמונה הרחבה יותר, הוא גם ראה את המגבלות. היא הייתה מכורה לעבודה. השכחתי להעביר את ה... את הזה. אז אתם, פה אתם יכולים לראות את הפעילות שלה בכנסת. רגע, הנה, אני מכורה לכנסת כמו לסמים, זאת שושנה ארבלי. אז זה, טוב, אז ב... את הקודם? האישה הזאת, תשמעו, היא עבדה מהבוקר עד הלילה. הייתה אישה מדהימה, שילמה מחיר אישי לא פשוט, כי היא התחתנה בגיל מאוד מבוגר, או יחסית, קרוב ל-40 ולא הצליחה ללדת. תראו את אותה כשהיא נבחרת, אתם רואים כאן את הממשלה? היא עומדת, אישה יחידה, שרה יחידה בין כל הגברים. זה לא יאמן כשאתם חושבים על סיטואציות. זה בתקופה של שמיר כראש ממשלה. טוב, בקיצור, בוא אני אסכם בשתי מילים. הדיסוננס בין התפיסות של שושנה ארבלי לבין הפעילות שלה, ובין זה לבין הדרך שבה היא נתפסה בעיני הציבור, היה דיסוננס אדיר. שושנה ארבלי מהר מאוד הפכה להיות דמות נלעגת, כתבו עליה מערכונים, חיכו את המבטא העיראקי שלה, לא נורא עם מבטא עיראקי, כולנו פה עם מבטאים, אבל זה שהיא דיברה כך, זה היה ממש סימן העיקר שלה, ועשו לה עוול עצום בצורה שבה זכרו אותה, ואני חושבת שבנסיבות שהיו קיימות בתקופה ששושנה ארבלי פעלה, היא עשתה את המרב שהיא הייתה מסוגלת לעשות, והסיוע שהיא הגישה לנשים ולמעמד המזרחי הנמוך, שהיה מזרחי ברובו, הניחו את התשתית למדיניות הרווחה הישראלית, ואני חושבת שהיום היא ראויה להתבוננות חדשה, מכילה, מבינה יותר מאשר היא זכתה בעבר.